ماما طبعا عشان كان صارت لو على بقى بخلص على جي تي في اون لاين ما نحن جيت يا بدي تكون شو مخشبة ما نحن نسرق ام بوب بام بكون كريستينا بوب جيفر مليونير مش ما بوب يا טוב אנשים, אז יש לי כבר סייבר אחת, אבל אני לא רוצה, אני לא רוצה לספר אותה ללוריידר, כי אני אוהב את העיצוב שלה. אז אני רוצה לקנות עוד אחת, אני אכנס לבניז, אנחנו אוהב לשפ... למה לא נותן לך לקנות? מה, את הדיוקס או את הסייבר? זה באג, זה בגלל הנטוורק. טוב, לא נראה לי אני אקנה אחת. 15,000, נראה לי שאתם ברחוב, בוא נבדוק, בוא נצא שנייה לרחוב נבדוק אם יש אחת. הנה, מצאתי כבר סייבר אחת, לא נתבז בזה 15,000 זה מלא כזה. יאללה, תן לי את הסייבר. טוב אנשים, יש לנו סייבר. זה ויפה גם. טוב, מה שאנחנו עומדים לעשות זה איך נשדרג אותה בבניז. איך נשדרג אותה. טוב אנשים, אז אנחנו סיימנו לשפר את הסייבר, סייבר או סאבר? סייבר? סייבר שלנו. יש כאן גם את שחק, שהוא אמר לי על ה-update הזה, אז קרדיט לשחק. זה האוטו שלי, רואים? זה לא חיצה קצת לברו. מי ירד לי בזה? טוב, יש לנו כאן את הגלגלים. קיצר, יש לנו כאן את ה... סוג של ליברי שקוראים לו אינפרנו. בוא נפתח את האוטו לגמרי. אז לא הלכתי על הסגנון הכי מפואר של המנוע, כי זה אחלה מנוע, לא יודע. יש האקר פה בסרבר. וואט, יש כאן אישה
Oh my god. איכס. איכס. איך תשים את צפות? עונה של העיניים. באתם מהחלל לחטוף אותי, נכון? אה? טוב, אז אנשים מעבר אחד מבוב לקריסטינה. אנחנו טיפה... כן, אני אגיד לטיפה בגלים וטיפה נחתים. אני רמת 34 עכשיו. יש לי טיפה מכוניות. זה אחד המכוניות שאני רוצה לשפר היום. גם את המקור זה יותר נגיד לך. וגם יש לי חצי מיליון באופן לב. אני באמת צריכים להשיג כסף מכל מיני הייסטים ורוצים לעשות. זה לא שאני עשיתי את זה, אתה הרבה מאוד הייסטים. ויש לי גם הרבה מכוניות. טוב, אז בואו נשפר את הבייבי הזו. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה למכור עוד רכבים. אין לי כמעט מקום במוסכים, ואני צריך גם לשדרג רכבים, לשים להם בולט גוף טיירס וכל זה, כי רק עכשיו פתחתי את זה. את זה אין לי מושג למה הוא פה, אז אני די בטוח שאני אשים אותו פה, אני אמכור אותו. אני אשאיר את זה. לא יודע אם כדאי לשדרג את המסה או לא. לשדרג את המסה או שלא לשדרג אותה. יאללה, בוא נשדרג אותה. נוצר עוד רכב רחוב. טוב, אז סיימנו לשדרג את המסה שלנו, שומע קיצוצים, אין לי מושג למה. עשיתי את הנחמד. לא שמתי לו ניאון, רציתי טיפה לחסוך את הכסף, הוא גם עלה לי יותר מ-100,000, 120,000 בערך. אבל הוא יפה, הוא נחמד. נראה לי נמכור גם את הסנטינג, אני לא יודע אם אני אשאיר אותו. טוב, אז... ליטל ביט נכנסתי כאן למוסך ויש כאן סוג של רמפות מקיפות לי את כל המוסך. יש כאן קריסמס צ'רי. עונה משהו דפוק. טוב אנשים, אז לקראת סיום הסרטון אני רוצה להגיד לכם משהו. יש לי כאן את החליפת שוטר. יש עוד בג להשיג את החליפת שוטר. אם יהיו בסרטון הזה מעל ל-40 לייקים 40 לייקים 40 לייקס
אז אני אראה לכם איך להשיג את הבאג, את המדים האלה, זה באג ממש ממש פשוט של שתי דקות. אז 40 לייקים תגרמו לזה לקרות, ויש לכם חליפה של שוטר. עד פה סרטון של אנשים, מקווה שנהנתם, תעשו לייק לסרטון אם אהבתם אותו. סאבסקרייב חדשים ועדיין לא עושים סאבסקרייב, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.